Today we're taking to the streets of Jerusalem to show Israelis how much you, me, and Christians around the world love and support them. Iranian people love Israel and we want to bless Israel. מחמם את הלב. כן. מחמם את הלב. רבותיי, עכשיו זה הזמן להגיע לישראל. אין פחד, אין שום פחד. ישראל תהיה חזקה ותעמוד נגד כל האויבים בעולם. תגיעו כמה שיותר לישראל, תחזקו את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יחזק את כל העולם כולו.